טוב חברים, היה שבוע מורכב, אמוציונלי מאוד. אני רוצה רגע שנסתכל ממעוף הציפור על 6-7 חודשים האחרונים ונדבר על מה מתוכנן לנו קדימה. אז קודם כל, אם אנחנו מסתכלים רגע איפה התחלנו בינואר עם הלם טוטלי, לא היה לנו באמת מחנה. יריב לוין יצא עם התוכנית הנוראית שלו, הדמוקרטיה הייתה תחת התקפה טוטלית. אני מזכיר לכם ועדה למינוי שפוטים ופסקת ההתגברות ויועמ"שים מטעם וביטול עילת הסבירות והמיליציה של בן גביר וחוק יסוד לימוד התורה ומגוון מאוד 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 רחב של חוקים שירו עלינו מכל כיוון, ורצו לסגור את התאגיד. מגוון מאוד רחב של חוקים שירו עלינו מכל כיוון, ואנחנו תוך כדי תנועה בנינו את עצמנו, בנינו תנועת המחאה הכי גדולה, הכי מרשימה, הכי מטורפת שהייתה כאן ever. יותר מ250,000 אנשים יוצאים שבת אחרי שבת, 30 שבועות רצוף, בסופשים וגם באמצע שבוע כשצריך, ארגונים, למעלה מ150 ארגונים. נוצר פה דבר מדהים, והדבר המדהים הזה, אמנם השבוע, ספציפית במאבק הקטן, מתוך מאבק הרבה יותר גדול, על ביטול עילת הסבירות, המאבק, הפסדנו בו. הם הצליחו לבטל את עילת הסבירות, והדבר הזה עדיין הוא כמובן לא דן דיל. יש עדיין את בג"ץ שיכול לעמוד לצידה של הדמוקרטיה, יש את ההגנה שלנו על היועצת המשפטית לממשלה, שרוצים לפטר אותה מתוקף ביטול עילת הסבירות. יש באופן כללי את ההרתעה שלנו מול הממשלה הזו, שמבינה שהציבור, לא רק המחאה, הציבור, רוב הציבור, לא בעד המהלכים האלה, ובטח לא בעד למנות עכשיו אנשים מטעם כשומרי סף. אבל מעבר לדבר הזה, תחשבו מה היה קורה אם לא הייתה פה מחאה. היינו עכשיו עם שופטים שפוטים, והיינו עם פסקת התגברות, והיינו עם דרעי כשר, והיינו עם מפכ"ל, והיינו עם מפכ"ל אחר כבר, והיינו עם יועצת משפטית מפוטרת, והיינו עם עוד המון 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 דברים, שכל הדברים האלה, הדבר היחיד שעמד בינם לבין המציאות, זה המחאה. זה חומה בצורה של מאות אלפי אנשים, ועוד מיליונים שתומכים מהם מהבית. אז אם אני מסתכל רגע עם מעוף הציפור על 6.5-7 חודשים האחרונים, אין פה שאלה בכלל שהמחאה השיגה את היעדים שלה, ואין פה שאלה שהמחאה, אפשר להגיד את זה בצורה הכי בטוחה ולא ממצמצת, המחאה פחות או יותר הצילה את המדינה. אז יש לנו קרב קטן אחד שהפסדנו, והמון המון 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 קרבות אחרים שניצחנו. לא אנחנו ניצחנו, המדינה ניצחה. עכשיו, מה קורה קדימה? אז נכון, היו כמה ימים שהתאבלנו על ההפסד הזה, כי זה לא נתפס הגיוני לאדם אוהב ישראל. איך יכול להיות ש64 מתוך 64 חברי קואליציה מצביעים נגד משהו שהוא נגד ביטחון ישראל, נגד כלכלת ישראל, נגד אחדותה? אז זה מבאס. אני חושב שעיקר ההלם, כולל שלי דרך אגב, שהיה הוא לא באמת מביטול עילת הסבירות, כי רוב האנשים בשבוע-שבועיים האחרונים כבר הבינו שהדבר הזה כנראה הולך להתבטל, וכולנו תקווה שבג"ץ באמת יציל את זה ויפסול את החוק הזה או את התיקון לחוק. אלא מה שעוד יותר היה מדהים ועוד יותר היה מאכזב, העובדה שיש פה 64 אנשים שלאחד לא אכפת לו מביטחון ישראל, לא מכלכלת ישראל, לא מהקרע בעם, לא מאחדות העם, כלום. אבל אנחנו עם הפנים קדימה, והפנים קדימה זה אומר שהמחאה תצטרך עכשיו ללבוש צורה טיפה שונה. קודם כל, בחודשי הקיץ, אוגוסט-ספטמבר, אנחנו כנראה נצטרך לצמצם את היקף הבמות במוצ"שים, אנשים בחופש, יש תקופת חגים, הכנסת לא פעילה. לראייתי, ואני מאמין שזה מה שיקרה בסוף, אין סיבה באמת לשמר 150-200 מוקדים מוצ"ש אחרי מוצ"ש, זה בעיקר שוחד. מה שכן, שהמחאה חייבת להישמר גם במוצ"שים, וכנראה שאנחנו נתכנס למגוון מצומצם יחסית של מוקדים שבהם יתקיימו מחאות שבת אחרי שבת. אבל מעבר לזה, כמובן שאנחנו ממשיכים בכל פעולות ההתנגדות. בגדול, אם הייתי צריך לצייר את זה, הייתי מצייר 4 קודקודים של מלבן או של ריבוע, שבהם אנחנו צריכים לפעול בחודשים הקרובים. הקודקוד הראשון זה להמשיך בפעולות האי-ציות. כל אחד על פי צו מצפונו, בין אם זה אנשים שמרגישים שהם כבר לא רוצים להתנדב למילואים, וזו החלטה מאוד אישית של כל אחד. בין אם זה אנשים שעובדים במערך הממשלתי, עובדי מדינה, עובדי משרד הביטחון, רופאים, whatever, שמחליטים שהם לא רוצים לשרת בשירות המדינה, שהממשלה הולכת לכיוונים הרעים האלה ופוגעת בדמוקרטיה, שזה צו מצפונם. זה קודקוד אחד. הקודקוד השני הוא קודקוד ההפגנות. עכשיו, הפגנות זה שם קוד. הפגנות שבט, תהלוכות, צעדות, וכן הלאה וכן הלאה. זה מה שאנחנו צריכים להעצים. בין אם זה בסופ"שים, באמצע שבוע, זה יכול להיות מול משהו ספציפי, זה יכול להיות באופן כללי, אבל זה מה שאנחנו הולכים ליצוק לתוכו תוכן כבר עכשיו לאיך זה ייראה באוגוסט, ספטמבר ואמצע אוקטובר. אני מזכיר לכם, הכנסת חוזרת מפגרה רק ב-15 באוקטובר. הקודקוד השלישי זה מחאה כלכלית. בסופו של דבר יש כאן ממשלה שפועלת בניגוד למנדט הציבורי. רוב העם לא רוצה חקיקה חד-צדדית של הפיכה משטרית, וגם לא רצה את ביטול עילת הסבירות. ולכן יש לא מעט מהלכים כלכליים
שהציבור יכול לעשות כדי לנתק את צינור הכסף מהממשלה הזו. בין אם זה דחיית מקדמות, בין אם זה הוצאת כספים מחו"ל. שוב פעם, זה החלטות אישיות. אף אחד לא צריך לדעתי לקרוא לאף אחד באופן גורף לעשות כלום. אבל אני כן שומע לא מעט התארגנויות כאלה שכנראה יקרמו עור וגידים במהלך אוגוסט-ספטמבר. וזה הקודקוד השלישי. הקודקוד הרביעי של אותו ריבוע שאני מדבר עליו, זה קודקוד ההסברה. אחד הדברים שלי אישית הכי מפריעים, זה שיש יותר מדי אנשים בציבור. קודם כל אמרתי, סקרים מראים שרוב הציבור לא היה בעד חקיקה חד צדדית, באופן כללי לא בעד חקיקה חד צדדית של ההפיכה המשטרית. מה שלי מפריע, זה שהרבה מאוד אנשים מהצד השני של המתרס, אנשי ימין רך, דתיים לאומיים שהם לא קנאים, חרדים, אחרים, שלא באמת הצליחו להבין לעומק מה החשש מביטול עילת הסבירות, ובאופן כללי לא הצליחו לעשות את הזום-אאוט ולראות שיש כאן מהלך הרבה יותר רחב מאיזה סעיף ספציפי של ביטול עילת הסבירות, וזה חוסר הרצון של הממשלה הזו להתמודד עם משטר דמוקרטי, אלא הרצון לשנות אותו לסוג אחר של משטר, דמוקרטיה חלולה, דיקטטורה, קראו לזה שאתם רוצים. וזה בעיניי הקודקוד הכי חשוב, קודקוד ההסברה. ואני אישית הולך להשקיע בחודשיים וחצי הקרובים את מירב המאמץ שלי, דווקא בקודקוד הזה, בין אם זה לעשות מעגלי שיח, וממש להגיע עם קבוצה של אנשים לערים בדרום ולערים בצפון, ולערים בפריפריה החברתית, ולערים גם לא בפריפריה החברתית, גם במרכז, ולדבר עם אנשים מהצד השני, מכל הקשת של הצד השני, כדי לנסות ולהבהיר להם ממה אנחנו מפחדים, מה התמונה הגדולה, מי האנשים שעומדים מאחורי המהלכים האלה, ואיפה זה יכול לפגוע בהם ברמה האישית, בהם, בילדים שלהם, בעתיד, בכלכלה, בהייטק, בביטחון וכן הלאה וכן הלאה. אלה ארבעת הדברים שאנחנו צריכים לעשות לאורך אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, עד החזרה של הכנסת. שכמובן המטרה היא בסוף בחזרה של הכנסת. ברור לנו לגמרי שהממשלה הזו לפחות כרגע לא מתכוונת לרדת מהתוכניות שלה. נתניהו יכול להתראיין באיזה רשת שאתם רוצים באנגלית, אבל כולנו יודעים מה האמת. והוא כן ינסה בסיבוב הבא, שהכנסת תחזור, הוא כן ינסה לחוקק את השינוי בוועדה לבחירת שופטים כדי להפוך אותם לשפוטים, הוא כן ינסה כנראה לפצל את התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה, ועוד ועוד ועוד, ואנחנו צריכים להיות ערוכים לזה. אנחנו צריכים פעם אחת להמשיך ולהגדיל את המחנה שלנו, ולשמור עליו נחוש ובצדקת הדרך, ופה אין לי ספק בכלל, אני יודע שהאווירה קצת כאילו עכשיו המחנה יכול להתפרק, אבל אני הרגשתי את המחנה הזה בחודשים האחרונים. אני ראיתי את האנשים שמגיעים פעם אחרי פעם שקוראים להם. אני צעדתי איתם עם עוד מלא אנשים כשצעדנו לירושלים. אני בטוח, כמו שאני בטוח שמחר תזרח השמש, שבין אם אתה עכשיו לוקח שבועיים אוף או חודש אוף מהפגנות בכלל, בזמן פקודה יש פה ציבור עצום של מאות אלפי אנשים שיודע לצאת לרחובות ומבין את גודל הסיפור. ואלה ארבעת הדברים שאנחנו צריכים לעשות כדי להגיע ערוכים טוב יותר לאמצע אוקטובר. עכשיו, אם אני מסתכל רגע ברמה עוד יותר רזומה, עוד קומה אחת מעל, אז יש פה מאבק בסוף מול ממשלה שהיא ממשלה לא לגיטימית, ואני חושב שהיא הוכיחה את זה בצורה מצוינת השבוע. עכשיו, מה זה אומר ממשלה לא לגיטימית? זה אומר שהאנשים האלה ספציפית, סמוטריץ' ובן גביר ולוין ורוטמן, וכל האנשים האלה שבעצם קידמו, ונתניהו, כל האנשים האלה שבעצם קידמו את ההפיכה המשטרית, הם אנשים שלא צריכים לשבת סביב שולחן הממשלה, והם לא צריכים לשבת מאחורי ההגה של המדינה, כי אנחנו ראינו שהם חסרי אחריות. מגיע אליהם הרמטכ"ל ואומר להם שיש סכנה לביטחון המדינה, והם מצפצפים עליו. מגיע הנגיד ואומר שיש כאן סכנה למצב הכלכלה, והם מצפצפים עליו, מגיעים בחירי המשק, מגיעים בחירי ההייטק, אקסטרה, אקסטרה, והדבר הזה הוא דבר מסוכן. עכשיו, איך עושים את זה? או מצליחים לשכנע אותם לרדת לגמרי מכל הרעיונות האלה של הפיכה משטרית, מכל אסופת החוקים הזו המסוכנת. או שהממשלה הזו פשוט תצטרך ללכת הביתה ותצטרך להיבנות ממשלה במקומה. עם הליכוד, בלי הליכוד, אחדות, לא אחדות, חירום, לא חירום, עוד בחירות, לא עוד בחירות, לא מעניין אותי בכלל. אני רק יודע שיש כאן נהג שיקור על ההגה, וצריך או להוריד אותו מהכביש, או לגרום לו להתפקח. זה שתי האופציות היחידות. להמשיך ככה, אנחנו נגיע למצב בעוד 2-3, שלא יישאר כבר מה להציג. ולשם צריך ללכת כל הפוקוס של המחאה, על בסיס ארבעת הקודקודים האלה שדיברתי. זה ככה ממש בריף של פחות מ10 דקות לגבי איפה אנחנו עומדים ומה היה לנו עד עכשיו. לא צריכה ליפול רוחכם, כמו שלא נופלת רוחי. זה בהחלט היה שבוע מאתגר. ההלם, כמו שאמרתי, בעיניי בכלל הוא מהאכזבה מהאנשים וממי שולט פה במדינה, אבל המחנה שלנו הוא סופר חזק. תנועת המחאה זה הדבר הכי טוב שקרה לציבוריות הישראלית, לדעתי, מאז קום המדינה. זה ממש לידה מחדש של המדינה הזאת, לעוד 75 או 100 או 200 שנה קדימה. וגם אם זה ייקח עוד חודש, או עוד חודשיים, או עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד שנתיים, מתוך הדבר היפה הזה שנוצר כאן, מתוך העם הזה שנולד מחדש, אני בטוח שישראל 2.0 תצמח למשהו הרבה יותר טוב. שיהיה סוף השמדים.